הויריאס דף טס. אנחנו מתחילים עם המשנה בעמוד הקודם למטה. אחרי שבמשנה למעלה אמרנו יסוד, שבית דין לא חייבים על עשה ועל לא יססה שבמקדוש. למה? כיוון שעשה ולא תעשה שבמקדוש זה לא חטוס קבוע. היינו תומס מקדוש וקדושו. בית דין חייבים רק על דבר שיש לו חטאת קבועה. אז בית הדין מביאים פער. המשנה חוזרת על זה בשביל לומר לנו הלכה שיש בה מחלוקת. אין חייבים על שמיעת קול ועל ביטוי שפתיים ועל תומת מקדש וקודשה. בפרשת ויקרו, יש שם פרשה שמשותפת לכל ארבעת הדברים האלה. שמיעת קול זה שבועת העדות. ביטוי שפתיים זה אדם שנשבע שבועת שקר. נפש כי תשבע לבטא בשפתיים להרע או להטי. ותומס מקדוש וקדושו, כולם כתובים שם. אדם שעובר על אחד מארבעת הדברים האלה, שהוא נכנס למקדש בתומה, או שהוא אכל בשר קודשים בתומה, מביא קורבן. איזה קורבן? זה נקרא קורבן עולה ויורד. אם הוא עשיר, מביא בהמה. אם הוא דל, מביא שתי תורים או שני בני יונה. ואם הוא בדלי דלות, אז הוא מביא מנחה, עשירית היפה של מנחה. זה נקרא קורבן עולה ויורד. אז אין חייבים בית הדין על שמי הסקויל ועל ביטוי שפתיים ועל תומס מקדוש וקדושו. למה הם לא חייבים? כיוון שאין בזה חטאת קבועה. והנשיא כיוצא בהם דברי רב יוסי הגלילי. גם המלך, הנשיא, שבחטאת רגילה הוא מביא שעיר, כאן בקורבן עולה ויורד, אומר רב יוסי הגלילי, הוא יהיה פטור. ולא רק נשיא, אלא הגמרא מביאה שגם משיח, היינו גם הכהן גדול, לדעת רב יוסי הגלילי, פטור לגמרי. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא חולק, הנשיא חייב בכולן, חוץ משמיעת הקול. יש לנו פה ארבעה דברים שיש עליהם קורבן עולה ויורד. שמיעת קול, שזה שבועת העדות, שהוא נשבע שהוא לא יודע העדות, למרות שהוא כן יודע, ועל ביטוי שפתיים, ועל תומס מקדוש וקדושו. על שלושה מתוכם, אומר רבי עקיבא, הוא יהיה חייב קורבן עולה ויורד. חוץ מהדבר היחיד הזה של שבועת העדות, שעל זה הוא לא יהיה חייב. למה? כי זה לא רלוונטי בשבילו. כמו שיש לנו כלל שהמלך לא דן ולא דנין אותו, לא מעיד ולא מעידין אותו. כיוון שהמלך לא מעיד ולא מעידין אותו, אז אם כן לא שייך להשביע אותו שבועה שהוא לא יודע העדות. אז הוא לא שייך טכנית בפרשה של שמיעת קול. אבל בכל שאר שלושת הדברים הוא חייב קורבן עולה ויורד. ומה הדין משיח? לא כתוב מפורש במשנה פה, אבל הגמרא תביא ברייתא שהמשיח יהיה פטור מקורבן עולה ויורד, ולא יביא עליהם עולה ויורד, אלא יביא עליהם פר. כפי שנראה בגמרא. אז נסכם את המשנה. בית דין פטורים מקורבן עולה ויורד מכל וכל, נשיא ומשיח לדעת רבי יוסי הגלילי גם כן פטורים כמו בית דין, ולדעת רבי עקיבא אז תלוי. הנשיא חייב בשלושה מתוך הארבעה ופטור בשמיעת קול, המשיח פטור בכל הארבעה מקורבן עולה ויורד ומביא פר. אומר הולם הייתמה לרבי יוסי הגלילי שאומר שנשיא פטור מכולם. אמר קרוב היה כי יאשם לאחת מאלה, כך כתוב בפרשת קורבן עולה ויורד. כל שמתחייב באחת, מתחייב בכולם. ושאין מתחייב באחת,
אם יש אחת מתוך הארבעה שהוא לא מתחייב עליה, כגון פה, שהנשיא לא מתחייב על שמיעת קול, כיוון שהוא לא בפרשת עדות בכלל, אז אין מתחייב בכולם. הוא לא רלוונטי מכל הפרשה. כך אומר רבי יוסי הגלילי. שאתה אומר, מי אמר לך לדרוש ככה? ואם הם מתחייב באחת מהם, ואף על פי שאין מתחייב בכולם, אולי זה משמעות הפסוק, מאחת מאלה. אלא אתה מדבר רבי יוסי הגלילי מהוכד את תמיה. היה רבי ירמיה אומר, נאמר לו תגיע ידו, ונאמר לו תשיג ידו, שם בפרשת קורבן עולה ויורד, אם לא תגיע ידו די שא, ואם לא תשיג ידו שתי תורים או שני בני יונה. זאת אומרת, במי הפרשה הזאת עוסקת? במי שבא לידי עניות והשירות. לפעמים הוא יכול להיות עני, לפעמים יכול להיות עשיר. יצא נשיא ומשיח שאין באים לידי עניות. הם במציאות שלהם, בתפקיד שלהם, אף פעם לא יכולים להיות עניים. נשיא דכתיב והחסה אחת מכל מצוות השם אלוקיו, מי שאין על גביו, אלא השם אלוקיו, היינו המלך. משיח דכתיב, והכהן הגדול מאחיו, שהוא גדול מאחיו בנוי, בכוח, בחוכמה ובאושר. אחרים אומרים, מניין שאם אין לו גדלו משלחיו, תלמוד לומר, והכהן הגדול מאחיו, אשר יוצק על ראשו. גדלו מאחיו, תמיד הכהן המשיח יהיה עשיר. אז לכן רבי יוסי הגלילי אומר, נשיא ומשיח לא בפרשה הזאת, והם פטורים לגמרי. בואו מנה רבי נמר רב נחמן בר יצחק, נשיא שנצטרע, קיבל צרת, ולכן הורידו אותו ממלכותו. ועכשיו הוא יחטא. מה הוא? האם נאמר מתחדכי, ברגע שהוא נהיה מקודם נשיא, הוא כבר נדחה מכל פרשת קורבן עולה ויורד, וגם עכשיו הוא יהיה פטור. עוד שנגיד מפטר פתי, כשהוא היה נשיא, הוא רק היה פטור מהקורבנות האלה, אבל ברגע שהוא נצטרע וירד בנשיאותו, הוא חוזר ונהיה חייב. אמר לו, דילך עוד גזה, מי ישלם ויממן את הקורבן שלו, אתה? כך אומר רב נחמן בר יצחק לרבינה, או שהאוצר שלו יממן את זה. כיוון שזה בא מהאוצר שלו, זאת אומרת, הוא נשיא, הוא מלך שהיה מלך, הוא עדיין נשאר עשיר, והוא לא יורד מהשירותו, הוא לא שייך בפרשת דלות ודלי דלות. לכן הוא נשאר פטור. עד כאן ביררנו את שיטת רבי יוסי הגלילי, שהוא פטר גם נשיא וגם משיח לגמרי. עכשיו, הגמרא עוברת לבאר את שיטת רבי עקיבא. תני רבי עקיבא אומר, משיח פטור מכולן. זה לא מוזכר במשנה. אומר רובם, הייתם אל רבי עקיבא, אמר קרו, זה קורבן אהרון ובניו, יום ימשך אותו. התורה שם אומרת שכהן גדול, כהן אדיוט, מביא מנחה, כל כהן אדיוט, ברגע שהוא נתמנה לכהן, הוא מביא מנחה. וכהן גדול מביא את המנחה הזאת כל יום ביום. אז התורה אומרת, זה קורבן אהרון ובניו. זה המנחה היחידה, מנחת חובה היחידה שהן מביאים. זו באה חובה לו, ואין אחרת באה חובה לו. זאת אומרת, איזה עוד מנחה יש של חובה? מנחת חוטא בדלי דלות. אומרת התורה, בכל פרשת קורבן עולה ויורד, שיש לנו דלי דלות, אהרון הכהן לא מביא. שאתה מראה ואימא, כי ממעט לרחמון מדלי דלות, ומה איני הוא עשירית היפה, אבל עניות והשירות, היינו את עשה כשהוא עשיר, ושתי תורים או שני בני עונה, אם הוא דל, לא דלי דלות. זה לא מעט לרחמון, והוא כן יביא. תרץ את הגמרא, לא עושה כדעתך. דכתיב וכיפר עליו הכהן על חטאתו אשר חטא מאחת מאלה. המתכפר באחת, מתכפר בכולם. מי ששייך בכפרה הזאת של עשירית היפה, הוא גם יכול להתכפר בכפרת שתי תורים או שני בני עונה, או בכפרת עשה. אבל שאין מתכפר באחת, אין מתכפר בכולם. זאת אומרת, מה? רבי עקיבא סובר לדרוש ככה כזאת דרשה? אלא מעתה דכתיב. גם בפרשת קורבן עולה ויורד. והיה כי יש שם לאחת מאלה. מה זה לאחת מאלה? או שמיעת קול, או ביטוי שפתיים, או טומאת מקדש, או כל השאר. או חנמי לדרוש דכל המתחייב ואחת מתחייב ומתחייב בכולם, ושהם מתחייב ואחת אלה מתחייב בכולם.
מה, ככה אתה תרצה לומר שרבי עקיבא כך דורש? לא נכון. הלא מותנן, רבי עקיבא אומר, נשיא חייב חוץ משמיעת קול. היינו שלמרות שהוא לא שייך בשמיעת קול, בשאר האיסורים, הוא כן יביא עליהם קורבן. אומרת הגמרא, אביי ורובד אמר תרוויו. את הדרשה האחרונה, שכתובה שם בסוף הפרשה, בפרשת המנחה של הסרית העיפה, של דלי דלות, מאחת משמלה, אבל עלי אחת, שכתוב בכלליות על ארבעת האבונות האלה, זה לא משמלה. למה לא? ומה יש לא מאחת במשמלה? אומרת הגמרא, דקסווי רחמון אלה בסוף גבי הסרית העיפה. יש לנו שם שלושה קורבנות לפי הסדר. אם הוא עשיר מביא סה. דל מביא שתי תורים, או שני בני עונה. דלי דלות מביא מנחה. אז למה שם בסוף כתוב, וכיפר עליו הכהן החטאתו אשר חטא מאחת מאלה? למה מאחת מאלה כתוב בעשירית העיפה בסוף? למימרי, וכל זה מתחייב בעשירית העיפה מתחייב בכולם. דיסא כדעתך מתחייב באחת אף על פי שהם מתחייב בכולם, נכתבה להי מאחת מאלה בדלות, הנה מבעשירות. ושם נלמד שאם הוא מתחייב באחת מהם אף על פי שהוא לא שייך בכל השאר, הוא יביא את הקורבן. כיוון שזה כתוב בסוף, אז זה מלמד אותם, שזה שלא שייך בכלל במנחה, אז גם לא שייך בתורים, וגם לא שייך בזה, ויהיה פטור לגמרי מקורבן עולה ויורד. אבל, הגמרא בעמוד ב' תגיד, שלמרות שמקורבן עולה ויורד הוא פטור, אבל פער, רבי עקיבא סובר שהוא כן צריך להביא. אז נסכם. קורבן עולה ויורד, שזה על שמיעת קול, על ביטוי שפתיים, על תומס מקדוש ועל קודושו. בדין תמיד פטורים. נשיא ומשיח, לדעת רבי יוסי הגליל, גם הם פטורים לגמרי, כי הם לא בעשירות ודלות. לדעת רבי עקיבא, הנשיא, המלך, יהיה חייב, חוץ משמיעת קול שהוא לא מעיד, אז הוא לא בפרשה. הכהן גדול משיח, כיוון שהוא לא יכול להביא את הקורבן של הסרית העיפה של דלי דלות, הוא גם כן לא יכול להביא את הקורבנות של עולה ויורד, אז מה כן? הוא לא פטור לגמרי. הגמרא בעמוד ב' תגיד שהוא מביא פר. זה מה שלמדנו עד עכשיו. עכשיו במשנה הבאה אנחנו נראה דעה שלישית, דעת רב שמעון, שיוצא ממנה סניף של דעה רביעית רב לזר. אומרת המשנה, המשנה הזאת מסכמת. כל המצוות שבתורה שחייבים על זדונן קרת ועל שגיגוסון חטוס, היחיד מביא כזבה וסעירה, והנשיא סעיר ומשיח בבית דין מביאים פר, זה הפסוקים הפשוטים, פשוטו של מיקרו, של פרשת ויקרו. בעבודת כוכבים, שזה הפסוקים בפרשת שלח, היחיד והנשיא והמשיח מביאים סעירה, הם בכלל נפש כי תחתה, ובית דין פר וסויר. פר לעולה, לא כמו בויקרו, שהפר לחטוס. פה הפר לעולה הוא שעיר לחטוס. או שום תלוי, מה זה השם תלוי? אדם שעל ודאי מביא חטוס, אבל הוא לא יודע, הוא מסתפק אם הוא אכל את החלב או לא. היחיד והנשיא חייבים, הוא משיח ובדים פטורים. הסיבה שמשיח ובדים פטורים, כפי שדרשנו למעלה, שאין החטא שלהם בעל שגיגת מעשה, אלא הוא תלוי בהוראה. שם אין אושם תלוי. השם ודאי, כגון השם מעילות, השם גזלות, היחיד והנשיא והמשיח חייבים הם בכלל נפש כי תחתה. ובדים פטורים הם לא נפש כי תחתה. על שמי עשה הכהן ועל ביטוי שפתיים, על תומס מקדוש וקודושו, שזה מה שדיברנו עכשיו, בדים פטורים, זה כמו המשנה הקודמת. והיחיד, והנשיא, והמשיח חייבים. אלא, שאין כהן גדול משיח חייב על תומס מקדוש וקדוש, ובדברי רב שמעון. ומה הן מביאים? קורבן עולה ויורד. אז כאן כתוב דעה שלישית של רב שמעון. בנשיא הוא לא אומר כלום, הוא מסכים עם רבי עקיבא. שהוא חייב, קורבן עולה ויורד, חוץ משמי עשה כהן שהוא לא יכול להעיד. אבל כהן גדול משיח. אומר רב שמעון, הוא חייב על שמי עשה כהן ועל ביטוי שפתיים.
על תומס מקדוש וקדושו, הוא מסכים שהוא פטור. גם על זה נראה שהוא לא לגמרי פוטר. וכשהוא חייב, הוא יביא קורבן עולה ויורד. אבלעזר אומר, הנשיא מביא שעיר, כמו שהנשיא כשעושה דבר שעל סדון הקורס ושיגוס החטוס מביא שעיר, כך גם על ארבעת הדברים האלה, שלושה מתוך ארבעה, יביא שעיר. מה תפרט על איזה מהם? אז רשי כאן עושה סיכום. אומר רשי, שלוש מחלוקות בדבר. היינו בקורבנו אלה וירד. נשיא ומשיח. רבי יוסי הגלילי לגמרי פותר. רבי עקיבא אומר, נשיא חייב קורבנו אלה וירד. חוץ משמי הסקויל. ומשיח פטור מקורבנו לב ויורד. אבל במקום זה יביא פעם, רבי שמעון אומר, המשיח פטור מקורבן עולה ויורד בתומס מקדוש וקדושו. אבל על שמי הסקול וביטוי ספוסיים, הוא חייב בקורבן עולה ויורד. נשיא הוא אומר כמו רבי עקיבא. אבל עזר אומר, נשיא יביא שיא. תניה רבי שמעון היה נותן כלל. כל שהיחיד והשם תלוי, היינו, שעל הוודאי הוא מביא חטוס קבורו. הנשיא כיוצא בו גם מביאו שם תלוי. משיח הוא בדין פטורים, כיוון שהם לא חייבים על שגיגת מעשה. וכל שהוא והשם ודאי, נשיא הוא משיח כיוצא בהם, כמו היחיד. הוא בדין פטורים. שמי עשה כל וביטוי שפתיים ותומס מידוש וקדוש הוא בדין פטורים. נשיא הוא משיח חייבים. אלא שאין הנשיא חייב בשמיעת הקול, כיוון שהוא לא מעיד, אז לא משמיעים אותו שבועת העדות. ולא משיח בתומס מקדוש וקדושו, זה דעת רב שמעון. עכשיו, משפט הבא הוא שהוא קצת תמוע. הגמרא מיד תשאל. כלשהו בעולה ויורד, נשיא כיוצא בו, גם הנשיא חייב, ובינתיים מסתדר עם רבי עקיבא ורב שמעון, משיח ובדין פטורים. זה מיד הגמרא של אותו גוף הקשי. אמרת מקודם שאין משיח היה בתומס מקדוש וקדושו. משמע בתומת מקדש וכל השב, הוא דה פטור, אבל בשמיעת הקול וביטוי שפתיים הוא כן חיה. אימן סייפה, כל שהוא בעולה ויורד נשיא כיוצא בו, משיח ובדין פטורים? קטני משיח ובדין פטורים? מה בדין פטורים מכול הון, אף משיח פטור מכול הון? קשה נעדוד, תחליט. אומר אבו נבריל רבי ישוע לא קשה, כאן בדלות, כאן בדלי דלות. מה שרב שמעון אומר, משיח פטור לגמרי, הכוונה שהוא אף פעם לא יביא עשירית העיפה. גם לא בשמי הסקול וגם לא בביטוי שפתיים. למה? ורב שמעון סבר לה כרבי עקיבא בחדה. הוא פה נגלה בחדה. סבר לה כרבי עקיבא בדלי דלות. שיש לנו פסוק שהבאנו אותו למעלה, שאמרנו שם זה קורבן אהרון ובניו, דווקא המנחה של כל יום ויום, אבל אין לו מעבר לזה עוד שום מנחת חובה. לכן מנחת דלי דלות הוא לא יביא. אבל זה רב שמעון אמר פטור. הוא פה לגלי בדלות שכהן גדול שחטא בשמי הסקויל ובביטוי שפתיים יביא או קורבן של השיר, ואם הוא דל יביא שתי תורים או שני מני עונה. אלא שאין כהן גדול חייב. או מהחזקי הם הייתה מלרב שמעון, שאומר שכהן גדול פטור בתומס מקדוש וקדוש. דכתיב ונכרתה הנפש ההיא מתוך הקהל. כך כתוב על תומס מקדוש וקדושו, הם שתיהם, יש עליהם קראת. מי שקורבנו שווה לקהל. יצא זה שאין קורבנו שווה לקהל. הוא מביא פר, הם מביאים כסבא וסעירה. זאת אומרת, אמרה, אם כן נשיא נמה אין קורבנו שווה לקהל. תרס את הגמרא, שווה בכפרה ביום הכיפורים. שאין כן המשיח, הוא מתכפר לבד ביום הכיפורים בפר. זאת אומרת, אמרה, אם זה הסברה שלך, אם כן כהנים נמה לא שוו לקהל בכפרה ביום הכיפורים. הם הרי מתכפרים ביחד עם הכהן גדול בפר שלו. עונה הגמרא, שכהנים שוו לקהל בשאר מצוות דשנה כולה.
שואלת המראה, אם ככה, משיח נמי הושבה בשאר מצוות דשנה. אם בית הדין הורו הוראה, והוא חטא איתם ביחד, הוא יביא כמו כל יחיד ויחיד. רש"י מדייק, כשהוא הורה עם הציבור, אז הוא מתכפר עם הציבור. אלא אמר רובה, ככה תגיד, אי מאחי, מי שחטאתו שווה ליחידים. ומה הניעו קהל? ונחרטה הנפש ההיא מתוך הקהל. מה זה מתוך הקהל? שהחטא שלו שווה ליחידים, היינו שהוא חייב על שגיגת מעשה. כמו היחידים ששגיגו, הוא שכח את הדין. כהן גדול ששכח את הדין, פטור. הרי אמרנו שכהן גדול לא חייב רק אם הוא הורה ואחר כך עשה. אז מילא, החטא שלו לא שווה ליחידים. לכן הוא פטור לגמרי. רבי אליעזר אומר הנשיא מביא שעיר, אומר רבי יוחנן, לא אמר רבי אליעזר שהנשיא מביא שעיר בשמי אסכוין ובביטו יספסתיים, לא. לא אמר רבי אליעזר אלא בתומאס מקדוש וקודושו, הועיל ונאמר כרת בו כבקבועה. מתוך הארבעה דברים שחייבים עליהם קורבנו אלו ויורד, רק על תומאס מקדוש וקודושיו יש כרת. אז אומר רבי אליעזר, היות ויש עליהם כרת במזיד, אז כל העוונות של כרת נשיא מביא שעיר. כמו שבאלה שכל יחיד מביא בשוגג חטאת, הנשיא מביא שעיר. כך גם אלה שאחר מביא בשוגג קורבנו לבירד, אם במזיד יש עליהם כרת, הנשיא מביא שעיר. אומר רב פופה, בוא נוכיח את זה. אוכנה ממסתבר. דיסא כדעתו רבי אליעזר על כול הון כאמר. לא בגלל הכרת. אלא כיוון שזה עוד אבון, שמצינו קורבנו אלו ויורד לנשיא, יש לזה שעיר. אז אם ככה, מיך דה שעיר, נשיא, ופר משיח, שניהם הולכים במקום יחיד לחטאת קין. איפה שיחיד מביא חטוס, הנשיא מביא שעיר, והפר מביא, והמשיח מביא פר. אז אם ככה, נתננה ממשיח מביא פר בשמיעת קול וביטוי שפתיים. אם רבי אליעזר אומר, אותם דינים תיתן גם כן בקורבנו אלו ויורד, אז כמו שהוא אומר שהנשיא מביא שעיר, שיאמר שהכהן משיח מביא פר. למה הוא לא כתב את זה? למה זה לא קטן עם משיח? שמע מינה, תומת מקדש וקדש אב כהן. שהסיבה שהוא מחייב כיוון שיש שם קורס. ולמה הוא לא אומר משיח? זה משיח פטור. כמו שאמר רב שמעון, רב לזר סובר כמו רב שמעון. שמשיח פטור על תומת מקדש וקדש אב. למה? כיוון שהוא לא מתוך הקהל, אין קורבנו שווה לקהל. כך מוכיח רב פופה. אמר לו רבו נבריל רב נוס מרב פופה ממי? דיל מרב לזר הכולון קוין. אתה יודע למה הוא לא כתב משיח? ובמשיח סבר לה כרבי עקיבא, ואמר משיח פטור מכולם? כיוון שהוא לא מביא מנחה של דלי דלות, הוא לא מביא שום קורבן. אמר לו ורבי עקיבא מפטר למפר? לא פטר מפר. נכון שרבי עקיבא אמר שאת קורבן עולה ויורד, הוא לא מביא, אבל פר הוא כן צריך להביא. ואז נו, אז אם תגיד שהוא סובר כמו רבי עקיבא, אז למה הוא לא אמר שכהן משיח מביא פר? ותו לא מידי. אם כן, מזה שרב לזר חלק רק בשעיר, מוכח שהוא סובר כמו רב שמעון. ומוכח שהוא מחייב שעיר רק בקורס. אומר רבי יוחנן, מודה רב לזר שאין מביא אשם. שלמרות שיש על זה, למרות שזה עוונות שחייבים עליהם כרת. ויחיד מביא עליהם משום תולוי, הוא לא. לא מביא משום תולוי על תומאס מקדוש וקדושו. תו ניתן לקמל לרב שישס, השם תלוי בעל תומאס מקדוש וקדושו. אמר לו, דאמר לך, מענה לכאורה רבי אליעזרי. דאמר, הועיל ונאמר בו כרת כבקבועה, מי תנשיא שעיר עליה. אז לכאורה אותו דבר, הוא גם יביא על זה משום תולוי. מביאים על זה בכלל משום תולוי. או יחיד יביא על זה משום תולוי. אז הוא שואל אותו ואומר, רבי יוחנן, מודה רבי אליעזר, שאין אדם מביא אשם תולוי על תומאס מקדוש וקדושו, נשאר את הגמרא, וקשיא, לא יודעים איך להעמיד את הברייתא הזאת. אדון הלוך, הוירו, כהן משיח, בלי נדר.